היי, היום אני אראה לכם את כל הצ'ימה שלי. אוקיי. ואני לא זוכרת את השם שלו. זה אחד מהנשרים. וזה מקודם של הריות. גם של הריות. לבל, גם של הריות, גם של הריות, ואורם, ועוד אורם, תנין, ועוד תנין, ועוד תנין. תן לי רגע לצלם את כולם מקרוב, שים אותו חזרה. שים אותו חזרה. כולם, לכולם יש את הנשקים שלהם. כן. אוקיי, מה עוד יש? קודם כל, קורצי. כל הצ'ים. כמה צ'י? נראה לי 38. וואו. כן, באמת. אני ראיתי פעם שמישהו שיש לו כזה. אוקיי. ו... יש עוד עוד אריה, עוד אריה, תנין, זאב, ועוד אריה. אז זה הספידור של ה... רגע, במקום להרים לי כל אחד, פשוט תצביע לי אליהם ואני אצלם שירו אותם מקרוב. זה הספידו שלו. כן, מי זה? זה, לא זוכר את השם שלו. זה אחד הריות? כן. וזה גם אני לא זוכר את שלו, זה אבא של גרגר. ומי זה עוד? זה גם אני לא זוכר, זה גם. ומה יש מאחוריהם? אלה, זה הדברים שלהם. זה המכשול שלו. זה המכשול שלו, זה המכשול שלו ושלו, כן? וזה שלו. אוקיי. וכל הרכבים, זה פנים שפותח פה, וכזה ככה, ופה מאחורה יש צ'י, פה זה כזה יורד, אם אתה לוחץ פה, זה רואה את התותח. וזה אחד שהוא יראה שלוש דיסקיות. ופה כאלה. זה כזה של ההורים אתה שם אותו פה עם הידיים ואז הוא רואה כזה. זה של ה... זה הופך גם למטוס. ופה... מי זה פה עושה רעש שמה? מי זה שם עושה רעש? מי זה שם עושה רעש? כן. רגע, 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 לא להזיז אותו, תן לי לצלם אותו. עכשיו תרים אותו גבוה עם היד למעלה. אני אצלם אותו ככה. שווה ביותר. אוקיי, מה עוד יש שם? רגע. זה יכול לפתוח את האף ואת הפה וגם פה יש כפתור אחד שפותח את זה ו...
ככה, ומאחורה מפה קטנה, וזהו. ביי.